השבוע בסדר חברתי. יום ירושלים שמח, לא לכולם. אלה הם בעצם התושבים שאנחנו לא רוצים אותם. אנחנו רוצים את האדמה שלהם, אנחנו רוצים את הבית שלהם, אנחנו לא רוצים אותם. הירוקים מסולקים מוועדות התכנון. לא סתם הם מנסים להדיר אותנו מהוועדות האלה, כי זה הכיוון שהמוסדות התכנון היום לא לוקחות אליו. אינטר מילאנו, לא רק כדורגל. Football is an international language, and you can use it for uniting people of all religions and ethnics. על מסך הזכוכית של הערוץ הראשון. על דלת הזכוכית הנטרקת פעם אחר פעם בפני האימהות הטריות. מחמלה לפעולה, מיצג נגד ניסויים בבעלי חיים. הם מורלים, נחתכים, נצרבים, נשרפים, מוטבעים, נחנקים. 47 שנים לכיבוש, עשור לשוברים שתיקה. סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. יום ירושלים שנחגג השבוע מציין יותר מכל את הקונפליקט בתוך החברה הישראלית בנושא חלוקת העיר. יום זה היווה טריגר עבור ארגונים חברתיים לספק תמונת מצב של העיר החצויה. דוח האגודה לזכויות האזרח הפנה זרקור אל ההפקרה המוחלטת של השכונות שמעבר לחומת ההפרדה. 75% מתושבי ירושלים המזרחית חיים מתחת לקו העוני. מתוך 23 לשכות רווחה, רק 5 מוקצות למזרח העיר. כ-90% מהקטינים הנזקקים לטיפול נפשי אינם מקבלים אותו. שליש מהאדמות הפלסטיניות בירושלים הופקעו מ-67 לטובת בנייה ליהודים, וכ-35% מהשטח המתוכנן בשכונות הפלסטיניות מוגדר כשטח נוף פתוח שאסור לבנות עליו. בכל השכונות יש מחסור אדיר בבתי ספר, גני ילדים, טיפות חלב, סניפי דואר ומגרשי משחקים. גם עיר עמים התייחסה ליום ירושלים בכנס שהתקיים השבוע. רבע מכלל אוכלוסיית מזרח ירושלים הולכים משם כי זה המקום היחיד שבו הם עדיין יכולים להיות חלק מירושלים, שהם לא מאבדים את תעודת התושבות. אבל התושבות הזו, מה שהיא מקנה להם, היא כמשקל התעודה, לא יותר מזה. הם עדיין חלק מירושלים, אבל עיריית ירושלים מתעלמת מהם לגמרי. וכשאתה מסתכל על המדיניות הזו שגורמת לפלסטינים להגר מתוך ירושלים עצמה אל השכונות מעבר לגדר, אתה רואה בעצם איך ישראל מסתכלת על הפלסטינים במזרח ירושלים. אלה הם בעצם התושבים שאנחנו לא רוצים אותם. אנחנו רוצים את האדמה שלהם, אנחנו רוצים את הבית שלהם, אנחנו לא רוצים אותם. אז אנחנו שולחים אותם שם מעבר לגדר. אבל האנשים האלה הם שם, שוב, כי הם מתעקשים שהם ירושלמים. והאנשים האלה הם חלק מהעיר הזו. בסופו של דבר, הם ואנחנו חולקים את העיר הזו. פרשת הולילנד חשפה לאור היום את אחורי הקלעים של ועדות התכנון והבנייה בישראל ואת תופעת המאחרים. דווקא עכשיו הורה שר הפנים להוציא את נציגי ארגוני הסביבה והחברה האזרחית מוועדת המשנה לנושאים תכנוניים עקרוניים. בדרך זו, שוב יורד מסך כבד על הליכי התכנון. השבוע התכנסו ארגונים כדי לדון יחד בדרכי המאבק בהחלטה. ועדות התכנון בעצם הן אחריות לתכנן דברים שהם קשורים לכל היבטי החיים שלנו. איפה יעברו כבישים, איפה יהיו מוסדות חינוך, איפה יהיה אזור תעשייה, איזה סוג בנייה תהיה, איפה יישאר שטח ציבורי פתוח וכו' וכו'. כל ההיבטים האלה שמשפיעים על החיים שלנו. אם אין מגוון גופים שבעצם מביאים את מגוון האינטרסים האלה לשולחן, שומרי הסף האלה, בעצם זה לא יבוא לידי ביטוי, ואז רק אינטרסים מאוד צרים ינצחו. נציגי הממשלה בדרך כלל מיישרים קו עם השלטון, הם לא שואלים שאלות קשות, לא מאתגרים את המערכת, ובגלל זה אנחנו צריכים להיות שם כדי לשאול את השאלות, ויש הרבה תוכניות שהשתפרו כתוצאה מזה. לחברה האזרחית יש סדר גודל של 25% נציגים מתוך הרכב המועצה הארצית. אז במה הפריעו כל כך הירוקים וארגוני החברה האזרחית לשר הפנים?
רוב הדור הצעיר היום רוצה דווקא לגור במרכזים עירוניים שיש לו שירותי ציבור, שיש לו תחבורה ציבורית. אני חושב שלא סתם מנסים להדיר אותנו מהוועדות האלה, כי זה הכיוון שהמוסדות התכנון היום לא לוקחות אליו. מוסדות התכנון היום לוקחות לכיוון של פרבור, של הקמת עוד ועוד יישובים. כנס החירום הבוקר הוא יריית הפתיחה של קמפיין הירוקים וארגוני החברה האזרחית נגד ההחלטה להדירה מהליכי התכנון. ממשרד הפנים נמסר לנו כי השר יבחן מחדש את ההחלטה. הארגונים מצידם נערכים להגיש עתירה לבגץ. כבר 4 שנים חלפו מאז שמועדון הכדורגל האיטלקי אינטר מילאנו זכה בגמר ליגת האלופות. אבל בזירה החברתית, הקבוצה ממנפת את שמה ומעמדה כדי להפגיש על המגרש אוכלוסיות בסכסוך ולפייס דרך הספורט. במציאות מסוכסכת שבה פלגנות קיצונית נותנת לו פעם את הטון, ואירועי תג מחיר מדרדרים את השיח הציבורי לאלימות, מועדון הכדורגל מהמפורסמים בעולם, אינטר מילאנו, יזם טורניר כדורגל לילדים ונוער, והציב לעצמו את המטרה להפגיש על המגרש ילדים מכל צידי הסכסוך, עם הפלסטינים וגם עם הפליטים ומבקשי המקלט. כולם התארו זה לצד זה בקבוצות מעורבות שהתחרו אחת מול השנייה, כדי להוכיח שאפשר להביס את הגזענות באמצעות הספורט, והמציאות העמידה אותם לא פעם במבחן. יאללה, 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 בא, בא, בא. מבצע כאן תג מחיר, בתוך ג'לג'וליה, 36 מכוניות כולל כתובות. אנחנו ביום שלישי, לא שזה היה מתוכנן, אבל זה רק מראה לך את האבסורד שאנחנו חיים בו. ביום שלישי הופענו כאן עם אותו צוות של ילדים, בסביבות 200 ילדים, מכל המגזרים, ושיחקנו כדורגל. היה אמור להתקיים במגרש שלנו טורניר נגד רומא, אינטר, ובכל זאת עשינו את הטורניר, ברנציב, בתג מחיר, ובכל מה שעשו אנחנו לא פוסלים את כל העולם בגלל כמה אנשים שהם שונים מתרבות, ואנחנו מתעסקים בספורט ותרבות ספורט. מבחינתם של הילדים מדובר בהתנסות מקצועית, הזדמנות נדירה לגעת באבק הכוכבים של הקבוצה אותה הם אוהדים. انا بحب الانتر ميلان واول ما دخلناها انبسطت كثير اول شيء اعطونا لبسه وكمولنا تورنيرين كثيره فانا حبيت الانتر ميلان وانا بشجعها كثير انا رصيت له شحكه كدوريجر قبل زاني بو كيف מי 4 שנים אני משחק כדורגל. רק לפני חודש התקבלתי. הם שחקנים מצוינים וכל הכבוד להם. כאילו שהם ככה מתאמנים ברצינות וזה. היה ממש כיף, היה נחמד לשחק איתם ולראות את היכולות שלהם. עשית חברים? כן, יש לי כמה חברים משם. כשהם ילדים פה, זה היופי. כשהם איתנו, הם שמים את החולצה של אינטר ואתה לא מבחין מאיפה הילד, והם בעצמם לא מבחינים. הם מאוד אוהבים את הסמל, את החולצה, את הפרויקט, אז הם לא... לא, הם ממש שמחים בזה, ועל המגרש לא ראינו אף פעם שום חיכוך. הם כל פעם שואלים מתי המפגש הבא, מתי יהיה האימון הבא. כאמור, זו הפעם הראשונה שהפרויקט מתקיים בארץ לאחר מספר ניסיונות שלא צלחו, בגלל החרמה מצד הקבוצות הפלסטיניות שראו בטורניר עלי תאנה מסווה מציאות של כיבוש ומנרמל אותה. We had ups and downs because the situation was not so easy here, but now I think we found out the right way to go on together. It's wonderful, you know, football is an international language and you can use it for uniting people of all religions and ethnics. גם השנה הם נתקלו בביטולים של אחת הקבוצות מהגדה, בטענה כי השתתפות בטורניר מהווה נורמליזציה של הכיבוש. אתה מסתכל על הצד הפלסטיני, במקום שהוא נמצא, כבוש על ידי צבא הגנה לישראל, מדוכא, חבל להיכנס לכלל למה שהילדים האלה עוברים בלילות, וכמה קורות מסתובבים אצלם בלילה וכל זה. אנחנו סך הכל עושים את הדברים האלה בשביל הילדים, להרגיש את הצד השני, לחיות עם הצד השני, זה דו קיום. המשחק הפוליטי שהוריהם של הילדים מנהלים על גבם לא עניין את הילדים. מבחינתם, רק הכדור הוא עגול. تصافح بين الدول والمحبة بينهم يساعد على السلام وأنا هذه الفكرة منيحة وبشجع أنه يصير ويستمر هذا الإشي لوقت أكثر وأنه يساعد على بناء مستقبل لجميع الأطفال جميع الدول ويساعدهم على لعب كرة القدم وحق اللعب بكرة القدم ويحق
لهم اللعب ليس في الشوارع بل ملاعب دولية. חשבת שהם אחרים ממנו והם לא אחרים, זה אותו דבר. אני חושב ש שהמפגש הזה עם הפלסטינאים הוא טוב מאוד, כי זה מפתח את הכדורגל וגם את היחסים. לעבת מע אסחאבי, לעבנו פוטבול, يعني باك شلبي جميل وبتمنى انه يبقى كثير التورنير من الانتر ميلان. انا حاسس انه احنا زي بعض, كنا بني ادمين واحنا بشر زينا زي, مش مهم يهود ولا عربي ولا ابصر وشو دي. يعني امنام بيسرائيل مدوبر بشبيرات المخيصات بين الدور الصغير لكبوصات شنمصات بييموت اخ انتر ميلانو لكخا على عصمه اخريوت الاجديت لفعل بمشور الجلوبالي جام بتخومين اخرين. Not in conflict areas, also in conflict areas. We are working with football as a means for social promotion. That means we use it for integration, for health issues, or scholarization. It depends on the country. We are also working in Lebanon and in Iran. Iran now is a little frozen, but we start back again this year. So we wait for the nuclear agreement to be held. No. We wait for the football agreement with the federation. מה יקרה יום לאחר שיקפלו את חולצות הקבוצה? גימל יחזור למציאות של מעצרים ליליים והפסקות מים. ישראל אולי יחזור לביתו וילווה את אחיו הבוגר בדרכו לבקום. ואולי במהלך שירותו יתקל באחיו של גימל במחסום. ואולי משהו מהחוויה הזאת של משחק משותף באותה הקבוצה, מסירות זה לזה והתקפה משותפת, משהו מהחוויה הזאת ישקע ויצמיח אותם להיות שגרירים של שינוי בבגרותם. איכשהו כשמדובר בילדים אנו זוכים לרגע של אופטימיות. זה לא סוד שהסיקור החדשותי בישראל מדיר מהמסך קבוצות רבות בחברה. במהדורת החדשות המרכזית של יום שישי, היומן, בערוץ הראשון, לקחו את העניין צעד אחד קדימה ובגדול. איילה חסון מנצחת כביכול על התזמורת שמורכבת כולה ממומחים גברים ומעונבים וכתבותיהם. הנושאים שבחרו בערוץ הראשון לשים במרכז, כמעט כולם, איך לא, על גברים. פרשת אשכנזי, החקירה נגד אשכנזי וסביבתו. הפרשה הגברית שלא יורדת מהכותרות. אמיר בר שלום, יש לך גם כותרת מהפרשה? בדיוק, כן. בהמשך של פרשת אשכנזי, השבוע נחקר הממונה על הביטחון ומערכת הביטחון. על המועמדות לנשיא, הפרשן מדווח על המועמדים הגברים. בועז שפירה, ערב טוב. שלום, שלום. כתבנו לענייני מפלגות, אז מה קורה בעולם הנשיאות? אז לפני שבוע בזמן הזה היה לנו את סילבן שלום, במהלך השבוע היה לנו דוד לוי. לראש הממשלה בעת הזו אין מועמד משלו. המועמד לנשיאות, פרופסור דן שכטמן, הוזמן לאולפן. איילה חסון מצטדקת. הזמנו את כל המתמודדים לנשיאות. הפוליטיקאים הם עסוקים בארוחות השבת, הגברת דורנר אמרה שהיא עייפה מאוד. רמז לכך שאם היא כבר עייפה במרוץ, מי יודע איך היא תעמוד בתפקיד הרם. הפרשן לענייני חוץ יספר לנו על עוד גברים. גם אני בענייני נשיאות, אבל נשיאות של אוקראינה ורוסיה. על פוטין וממשלתו ועל החבירה למנהיג של סין והשפעתם יחד על אירופה. לפרשן עודד שחר יש כותרות, גם הן, על גברים. שתי כותרות, קודם כל לפיד מפרסם הודעה ואומר אין לנו דבר נגד הלוחמים. אם לרגע נדמה שמוצאו הפרשנים הפוליטיים בערוץ, אז הנה הגענו לפרשנים המיובאים, ברשת ב'. שלום חנן קריסטל. ערב טוב איילה. התנועה לעצירת ריבלין בהנהגת ראש הממשלה ושר החוץ. עד כאן ההקדמה, נושאי המגזין לא מבטיחים שינוי. אלה הנושאים והכתבות ביומן הערב, הנה. על ביקור האפיפיור, הכתב רעד אלי והמרואיין המרכזי בכתבה, כולם גברים. הכתב זיו רייף, על האמן אליעזר בוצר. אני עזוי כיסוני, פנאט משיחי, תלוש כוחני, נטול תקווה. הכתב אלון שרביט, איך לא, על האוהדים השרופים של מכבי תל אביב. אלון שרביט עם השרופים שבאוהדים. ויאללה מכבי! גם בחדשות הקשות, הדיווח הוא על גברים. תחילה לחדשות היום. ראש הממשלה בנימין נתניהו אומר כי הרעיון... הוסל לראש ארגון הטרור במצרים האחראי בין השאר להירי רקטות עליהם. שר האוצר יאיר לפיד מנסה להרגיע את הרוחות במלחמה על תקציב הביטחון שהפכה. בתאילנד, יום לאחר ההפיכה הצבאית, החונטה מנסה להחזיר את החיים למסלולם. נשיא רוסיה, ולדימיר פוטין, אומר היום שהמשבר באוקראינה התפתח למלחמת אחים של ממש.
לכינוח החדשות הקשות, אפשר להתנחם סוף סוף באישה. סופרת יהודית הנדל, קלת פרס ישראל, הלכה לעולמה בתל אביב, בת 93. הנדל כתבה על חיי חיילים בעת מלחמה. עד שכבר יש אישה במהדורה של הערוץ הראשון, מדובר באישה שנפטרה. לא צריך להתאמץ לראיין אותה, מביאים לנו אותה מהארכיון, בכתבה שאיך לא, הוכנה על ידי במאי גבר. הפינה הנשית במהדורה שמורה לאימהות עובדות. כתבתה של יפעת גליק שיצאה לחופשת לידה ועוסקת בתסכול של האימהות בחזרתן לעולם העבודה. עולם שהוא כמובן בשליטת המעסיקים הגברים. יש לי בבניין שש אימהות שביחד אנחנו הולכות לחתום בלשכה. איילה חסון על תקן גולדה מאיר מספרת לנו על הקושי של האימהות הטריות. יפעת גליק על דלת הזכוכית הנטרקת פעם אחר פעם בפני האימהות הטריות. כאן ובפינת התחזית תוכלו לראות נשים. שום דבר שמשפיע על החיים שלנו, שום דבר שמשפיע על המציאות בישראל. לסיכום, במהדורה שאורכה שעה ו-40 ראינו כתבה על אמהות שמתקשות לחזור לעולם העבודה, וכתבת ארכיון על סופרת שנפטרה. היעדר ייצוג נשים על המסך אינו הסיבה לפירוק רשות השידור והקמתה מחדש, אבל זה יהיה מעודד עם מקבלי ההחלטות, שכמובן יהיו גברים, יציצו באייטם הזה וינסו לעשות משהו בעניין בבואם להקים את הרשות מחדש. על ארגוני הנשים ועל תא עיתונאיות שקשורים בקשר הדוק עם ערוצי התקשורת וחוששים לא פעם מלבקר אותם, נמשיך לשמוע בפרשות אומנם חשובות כמו המחאה נגד אמנואל רוזן, אך אם מהדורה מרכזית בערוץ הראשון נראית כפי שהצבענו עליה, אין ספק שגם להם נותרה עבודה רבה. ולנושא אחר לגמרי. מעל רבע מיליון בעלי חיים עוברים ניסויים בייסורים בישראל, רובם מומתים בתום הניסוי. הניסויים במעבדות מתבצעים על מינים רבים של בעלי חיים, החל ממחרסמים וחלה בכלבים, חתולים, סוסים וקופים. השבוע קיימו הארגונים המתנגדים לניסויים הללו מיצג והפגנה בלב תל אביב. הם מורלים, נחתכים, נצרבים, נשרפים, מוטבעים, נחנקים, מורבים, מוצמאים, עוברים התעללויות נפשיות ופסיכולוגיות, ועוד אלפי מיני מעשי סדיזם שהופכים את חייהם לגיהנום עלי אדמות. במהלך כל חודש מאי בעצם מעלים למודעות הציבורית את נושא הניסויים בבעלי חיים, תחום חשוך ואפל, אולי אחת הפינות האפלות ביותר בחברה האנושית. ענן כבד של חוסר ידיעה מכסה את התעשייה הענפה של ניסויים בבעלי חיים. מי שמבצעים את הזוועות האלו מכונים בחברה ובתרבות שלנו מדענים במרכאות. מי יודע באמת מה קורה שם? כמה צרכות נשמעות במעבדות המסתרות מהעין ומהאוזן? חברה בה מותר לעשות מעשים שכאלו היא חברה חולה מיסודה. היא חברה שמתירה לחזק, רק מכיוון שהוא חזק יותר, לרמוס את זכויותיו הבסיסיות ביותר של החלש. למעשה, מי שמפקח על הניסויים בבעלי חיים זה מי שמבצע את הניסויים בבעלי חיים. חברות הקוסמטיקה, התרופות, האוניברסיטאות שמקבלות מענקי עתק, ציידי וסוחרי בעלי החיים. למעשה אחד הדברים שדוח מבקר המדינה קבע לאורך כל הדוחות השנתיים שיש ניגוד אינטרסים, ניגוד עניינים מוחלט, בעצם אפס פיקוח, לא על ביצוע הניסויים, לא על אישור הניסויים. לכן האחריות להפסקת העוול הנורא הזה מוטלת עלינו, הרוב שהוא בדרך כלל דומם. השתיקה מול הרוע הזה היא איננה אלא שיתוף פעולה איתו. אין לנו שום תקווה לשינוי חוץ מהשינוי החברתי, הבחירה שכל אחד ואחד מאיתנו עושה לא לממן ולא לתמוך במוצרים שהופכו בהתעללות אכזרית מעין כמוה שאנחנו יכולים רק לדמיון. ולפני סיום, נספר כי ביום שישי, 6 ביוני, יקיים הארגון שוברים שתיקה אירוע לציון 47 שנים לכיבוש של 67 ועשור לקיום הארגון. בעשור האחרון, קרוב ל-1,000 חיילות וחיילים הציגו את עדותם האישית מתקופת שירותם הצבאי במסגרת של כיבוש ודיכוי. שגרה של אלימות, התאמרות, פגיעה ברכוש ובנפש, תחושת סכנה ומתח מתמיד. באירוע יוקראו עדויות חיילים במשך 10 שעות מעל במה בכיכר הבימה בתל אביב, במטרה להוציא את העדויות מהחוברות המודפסות ועמודי האינטרנט אל המרחב הציבורי. עד כאן סדר חברתי להפעם, נתראה במהדורה הבאה. We'll be right back.